חברים, ספיישל אוטוטוקר עם זמר המוזיקה היהודית הגדול ביותר בעולם. תראו מי האורח שלי, יעקב שווקי! שווקי! מאוד, איזה כיף. באוטו, אה? באוטו, תראה כבר אנשים... בוא נראה איך הוא נוהג. בלי דוח, בלי דוח, בלי שום דבר. תראה, אנשים כבר קופצים עליך, חבר'ה, הכל בסדר. כן, הערב. אני מסעיר אותו עכשיו אל ההופעה של עדי סיטי. עם החבר'ה של מה עיקר, תודה רבה על האוטו שנתנו לי כאן לדרך. פה מצלמות. איזה אוטו, מצלמות. הכל מסודר, אחי. מצוין. כיף, אתה אוהב את זה בארץ, לא? אוהב, מאוד. נכון? מאוד. כאילו אני לא יודע, תמיד אני אומר, אתה ישראלי ואמריקאי. אתה אשכנזי וספרדי, אתה צעיר ומבוגר, אתה הכל, אתה זמר של כולם. שווקי. נכון? צריכים לערבב את הכל, אה? לא, אתה מצליח לערבב. יש כאלה שלא מצליחים לערבב. אתה כן מצליח להיות זמר של כולם. זה באמת זכות. I think that comes from the background that you come from. שמה? באמת, שאם אתה גודל, אתה נולד פה בירושלים, אתה קופץ לאמריקה, אמא שלך אשכנזייה, אתה אוכל גפילטע פיש, אחר כך האבא רוצה לאכול קיבה. אתה מבין? רגע, אבא הוא חלבי? חלבי. וואי, ואמא היא חסידה? אז from Hasidic family. במשפחה. היא מלא, זה מיקס מטורף. מיקס מטורף, אז יש לך את הכל, אתה הולך לישיבות אשכנזיות. איפה למדת? אחר כך אתה קופץ לספרדי. למדתי בישיבת חפץ חיים, זה אשכנזי. וואו. היה לנו ככה מניין קטן של סליחות של כל הספרדים, אבל הייתי בסביבה של הכל. גם את המוזיקה ששמעת גם הייתה הכל? אהבתי את הכל. כן, אהבתי את הכל. שמעתי את... שגדלתי בבית ג'ו אמר, אבא שלי שם אותו. או ברצלונה. הודי. אחר כך האח שלי הגדול מנגן ניגוני בלז, אתה מבין? דיאספרה ישיבה בנד. התפוצות, כל הדברים כולם, האלה. מושי יס. ואז MBD מרדכי בן דוד. זאת אומרת, כן. קיבלת קצת פלפל מכל... נכון, ואהבתי את הכל. התחברת. אני זוכר, היה לי דיבור עם אח שלי הגדול, המלחין, שהוא הלחין הרבה שירים שלי. לחמי בוי בחדרך. הוא עשה בתקליט לכו עצמי. איזה שיר זה, שינית את הפיוט. נכון, וזה שיר חסידי על מילים ספרדיות. ספרדיות, גם, עוד פעם. יסי זה שילוב. זה יפה, זה אחים, זה קירוב נכון, לבבות. זה אחים. הוא עשה ונהיה אנחנו בצאצאינו. אז מה אמרת, התחלת לשאול? אז דיברתי איתו, הוא אמר, אז אם אתה תהיה זמר, מה תעשה? אמרתי לו, אני אעשה את הכל. הוא אומר, מה זאת אומרת הכל? אמרתי לו, אתה לימדת אותי בבית, אנחנו שמענו את הכל, נכון? אנחנו אחים, שמענו את הכל בבית. דיברתי איתו המון על מוזיקה. הוא גם ניגן המון מוצרט, קלאסיקל מיוזיק. הוא אהב מאוד את מונה רוזנבלום, איך שהוא מאבד, ודיברנו על עיבודים, והוא מאוד עמוק במוזיקה. אמרתי לו, אני רוצה את הכל. אני אתחיל עם תקליט רגיל, אחר כך אני אראה איך אני בונה את זה, אבל מה שהקדוש ברוך הוא ישלח, לא יודע מה יהיה עם שירים, אבל אני אנסה לקחת את כל מה ששמעתי, וכל מה שהיה לי בחיים, ואני חושב שעם ישראל גם היה מוכן, לפני 20 שנה, 22 שנה, הם רצו משהו אחר גם. You know, when I came out with the album ליבי במזרח, קולות, and all, people, גם זמרים גדולים באים אליי, תודה שעשית את זה. פתח את הדרך. נכון, לפתוח את הדרך, אנחנו נעשה את זה גם. אמרתי, בכבוד, תעשו את זה ובאמת תצליחו בזה, בגלל שאנשים רוצים, they want different, you know. גם הקהל שלך מאוד ממובן, מאוד, אתה יודע, פרי הצליח אצל הדתי-לאומי, חסידי, מותחה אצל החרדי מאוד, יש אחרים שאצל הצעירים, אתה הצלחת לשחק בכל החתונה, לשחק בכל המעגל, דתיים, חרדים, חילונים, אשכנזים, ספרדים, גברים, נשים, מבוגרים, צעירים, ילדים, זקנים. תקשיב, זה סייעתא דשמיא מטורפת, אחי, באמת. אני אגיד לך שזה לא... זה באמת נכון, זה יצא ככה... מי היה? נכון. זה יצא ככה בסייעתא דשמיא, באמת לא חשבתי על הביזנס בכלל. מתי שעשיתי מוזיקה, באמת לא חשבתי. אני זוכר שאמרו לי מתי שאני רציתי להוציא תקליט שלם ישראלי, אתה משוגע, אתה לא... אנשים לא שומעים את זה. אנשים בבורו פארק ובברוקלין ובזה לא יקנו את זה. אוקיי. אמרתי לה, זה מה שאני מרגיש עכשיו. אני רוצה באמת לעשות מה שאני מרגיש בלב, וכל החסידים וכל הזה קנו את זה, ובאו אליי, אמרו תודה רבה שעשית את זה. כי אם זה בא מהלב, אנחנו אומרים את זה כל הזמן. אם זה בא מהלב, זה ייכנס ללב. כן, ללבבות.
של כל עם ישראל, לא רק ללב של הספרדי. כן. החסידי אומר לי, תעשה עוד ככה. כן? והספרדים באים אליי, תעשה חסידש, משהו... אז כולם... לי נמאס בכלל כל הסיפור הזה של אשכנזים מספרד. לא יודע, אני חושב שאנחנו כן. בדור שצריך כבר... הנה, אתה היית אצל חיים קניבסקי, אצל הרב עובדיה, אצל חכם שלום. היית הרב עמאר, אתה אצל... נכון? הייתי מאוד קרוב לחם עובדיה. מאוד, לא? כן, מאוד. יש לי רב שמואל קמנצקי באמריקה, וכל הגדולים, כולם הולכים לברכות, לכולם כמובן, אבל זה באמת, הדור של משיח צריך להרגיש כמו שאמרת. יותר אחדות. כן, אשכנזים, ספרדים, הוא ככה והוא ככה. בארץ ישראל... באמריקה זה פחות, אני חושב, לא? I hear it's more here. פה זה יותר. זה יותר, אני לא יודע למה. חבל, חבל. אבל צריכים להתפלל על זה, ולשיר שירים באמת, אני אמרתי לך את עברת ליבי במזרח, אני חושב ברדיו. תגיד את זה שוב. ליבי במזרח, ליבי זה לשון יחיד. נכון. ומתי שקיבלנו את התורה, כי איש אחד בלב אחד. אם אנחנו ליבי בלשון יחיד, במזרח, נזכה להיות במזרח. אם איזה אנוכי, רק I count and my status, my stories. אולי עכשיו זה הזמן למאמין בניסים. בואו נשים את מאמין בניסים, חבר'ה. בואו נתחיל לשיר קצת עם שווקי. שווקי איתי באוטו, חבר'ה. שידור גדול, אוטו טוקר ספיישל מהדורה עם הכוכב הגדול. מייקה, בואו נצא לדרך. לפעמים מרגישים שהחיים כל כך קשים. מה יהיה עוד יום? עוד השיר הזה נתן הרבה חיזוק. כן? אבל הרבה. אני מחייך. אתה מקבל תגובות? מאוד. כי יש לי Hospitals, אמונה. mothers, different. לפעמים מרגישים שהחיים כל באמת כך לפעמים מרגישים, זה קשה. עוד יום עוד שנה, אבל אני מחייך, לא דואג להמשך. תראה את הילד הזה. יש לי אמונה. כולם! אני מאמין, בניסים. אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, שומע את קולי. אני מאמין. בניסים, אני יודע שיש אלוקים, והוא בורא עולם, הכוח של כולם, ישלח לי את הנס, ישלח לי את הנס שלי. איזה קהל! אני זוכר את הקיסריה הראשון שאני זכיתי להנחות. תקשיב, עד היום אנשים אומרים לי, טוקר, שווקי, אני מכיר אותך משווקי. לא מהרדיו, לא מהטלוויזיה, לא מזה, מכיר אותך משווקי. בקיסריה. Remember, yeah? איזה שואו זה היה. Good memories. זה היה, היית הראשון בקיסריה, היית הראשון בנוקי, היית הראשון בלייב פארק. תשמע, עשית היסטוריה, אחי. I look back, it went so fast. זה הלך מהר. אני זוכר את ההתחלה שלו, צילמנו קליפ בבניין התאומים. You remember? Twin Towers? Of course. It was like a week before it כן, collapsed. שבוע לפני ספטמבר 11. כן, זה היה תחילת ספטמבר. באנו למעלה לגג של בניין התאומים בניו יורק, אני ויעקב ויוכי וכל מיני הפקה. נכון. ושבוע אחרי זה קרס. תשמע, מי היה מאמין אז, אתה, אני, היינו ילדים? היה חסידישקייט. כן, כן. שתגיע לכזה, באמת, אחי, תקשיב, זכית, והאם אתה מודע, אתה יודע עד כמה אתה גדול? אחי, זו שאלה שרק אני יכול לשאול לך. אני באמת לא מרגיש את זה. די, אחי. I don't. יעקב. I think each one has a gift. Everybody has a gift. הייתי דווקא אתמול אצל יונתן רזל, התקשר אליי שהוא התחיל משהו פה בירושלים. אם אתה פה חצי שעה תבוא. תקפוץ. הלוויים. שאנשים, הוא מלמד אנשים איך לשיר ואיך להלחין ואיך לנגן. bunch of people. I was so moved. כן, התרגשת? כי ראיתי שכל אחד יש לו את ה-talent. Each one. Some people have bigger crowds, some people have smaller crowds. אבל there's a lot of talent out there. יש כישרון. It's a matter of just, telling them that they can do it. יעקב, זה מרגש אותך עדיין? זה משמח אותך עדיין? זה עדיין יש לך בפנים את הפרפרים? כל הופעה מחדש? אתה מגיע לארץ, עכשיו לוקח לך לדיסי להופעה. יש שם כמה אלפי איש מחכים לך. או שאתה כבר מקצוען, נכנס. לפעמים זה לוקח קצת, כן? כמה דקות שאני מרגיש את זה. מתחמם, כי עכשיו באתי מהמטוס, ואחר כך השינה, אבל אני צריך להיכנס בזה. מתי שמתחיל ההופעה, שאני נכנס בזה, שאני שר, ואני רואה I just see just so many smiling faces. זה באמת, it's the greatest job in the world. זה הכי גדול, זה הכי גדול.
זה כיף. ואז אתה משתחרר? בטח, מאוד. אני לא, I don't get too nervous, לא? ever. I don't, זה לא... לא מצליח לצאת מהכלים, לא, אני לא... ברוך השם, אני אומר את זה. self-control. אני ברוך השם אומר שהוא נתן לי את המתנה שאני לא בלחץ. לפעמים דברים לא עובדים כמו בדיוק שאתה רוצה, אוקיי. אז אתה מנסה לעשות את זה, אבל בלי ה-nervousness. בלי הלחץ. בלי ה... אהבתי את השיר יגעתי, יש פה, בואו נשמע את זה קצת חבר'ה, בואו ניתן לו את יעקב שווקי איתי רבותיי, כוכב הזמר העולמי היהודי, מהדורה גדולה של אוטו טוקר כאן, ברכב של מייקר. אוטו טוקר, that's a great name. אוטו טוקר, together with מייקר, הנה מוכנים I was in לשיר? Miami. וואו, It's great. זה מיאמי זה מיאמי, תשמע I אחי. love You like Miami, no? I'm always in that area, by the way. Yeah? Where you were. Yeah. Bell Harbor? Always. You like it? Regards, Ari Pearl, we love you, man. Yeah. Ari, the best. He's got a wedding Sunday. I'm singing. Oh, yeah? Yeah, his son. מזל טוב, וואו. מעכשיו. לך אודום, יוגעתי ולא ימוצוסי, אל תאמין. מה לך אודום, לא יוגעתי ולא ימוצוסי, אל תאמין. תראו מי פה באוטו טוקר. מה לך אודום, יוגעתי ולא ימוצוסי, אל תאמין. מתי כן להאמין אבל? יגעת, מצאת, תאמין. שווקי! אל תאמין, טוקר! בייב! תאמין! תאמין. This goes very good in shows, this song. Yeah, huh? Yeah? It has it. Has a drive. Has a drive. Weddings also? Yeah. What is it? תאמין. Who arranges? חבית קשתי. Yeah. תראה איך מתרגשים לך. הנה. תאמין! זה שווקי! זה הגדול! זה שווקי! אין שווקי! אוהבים אותך! איזה יופי! לשמח את האנשים! בטח. זה אני יכול להגיד, יש וולדנר של כולם, אבל יש וולדנר של שווקי. יעקב יושב איתו, ויושב איתו, ולא מוותר לו, וחופר לו, ומשגע אותו, ועד שיוצא משהו טוב. נכון או לא? לא משגע אותו, לא, בכלל. חיובי. We feel an energy together. יש אנרגיה ביחד. There is a certain, no question. אנחנו מרגישים אחד את השני, מה עובד, מה לא עובד. איזה... כן, אני זוכר, אני התחלתי את הרעיון, that session, אבא שלי הגיע, אבא שלי מציא... הוא מסתכל עליי, מה אתה רוצה עם זה? איזה יצא, תשמע. אני אומר, לא, בוא נעבוד על זה, אני אומר לך, זה משהו. חופרים וחופרים. אבל השירים הגדולים שלך איתו, מהירו השם, ובואי בשלום, ומה, ואיש אסחיל, ואני כבר לא יכול להפסיק ברוב שירים. עת רקוד. אין, תשמע. אש. תדליק את האש. תגילים. יש. תשמע, כל השירים שהוא וונדר. מרן שלי. זה שיר גדול. אתה מחובר מאוד מאוד אל גדולי ישראל. ואתה עכשיו בימים האלה של אלול, הולך להוציא שיר מטורף לגמרי. תדבר איתי על השיר הזה. כן, חם עבדיה כתב על זה שכואב לו מאוד, שאני חושב, הוא אמר, יותר ממיליון ילדים בארץ, בארץ ישראל, לא מכירים מה זה שמע ישראל. איך זה יכול להיות? שמעתי גם על הרב שח, שלא אכל בבוקר, 8 בבוקר, לא אכל ארוחת בוקר בכלל. תלמידים שאלו, למה אתה לא אוכל? כל יום? איך אני יכול לאכול? שילדים לא יודעים את שמע ישראל. אז אמרתי לעצמי, הרבה שנים, אני צריך לעשות משהו. אז חפרתי עם הרבה, לא שמחתי מה... what... רצית שזה יהיה מושלם. נכון. אז לקחתי את הרעיון, עכשיו זה מושלם, אני חושב. השם של השיר גוף ונשמה. שזה מה? שילד מדבר עם הקדוש ברוך הוא, שוכב במיטה, שוקע היום, אני באמת רוצה לדבר אליך. אל תסתיר את פניך. אני לפעמים מתרחק ממך, אבל אני צועק
כמו ילך הולך לאיבוד, צועק אליך, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה זה גוף ונשמה? רוצה להיות קרוב אליך. מה זה גוף ונשמה? אני... חזק מאוד. איך הולך הפזמון? אתה רוצה להשמיע לי אולי? מה זה גוף ונשמה? בשביל מה? רוצה להיות קרוב אליך, שנה ועוד שנה. בשביל מה? וואו. ומי אני כאן בלעדיך? ענק. אולי אני אשאיר את זה עכשיו די-סדי. וואי, בוא נעשה את זה ביחד. מה זה גוף ונשמה? בשביל מה? רוצה להיות קרוב אליך, שנה ועוד שנה. בשביל מה? וואו, אחי! כן. בתור, אם אני שר את זה אחרי שנייה עם הקליטה שלי התפוקה... כן, זה קולט מיד. יואו, תשאיר את זה, תראה לקהל עם הקולטים. איך אתה יודע אם שירו להיט או לא? אני מרגיש את זה. הילדים שלך גם? או שאתה פחות משפיע עליהם? הילד שלי אהב מאוד את אין דבר רע יורד מן השמיים. הוא אמר לי, אין דבר רע... נתן. אין דבר... אני לומד איתו עבודת בית, גמרא, הוא לא רוצה ללמוד גמרא עכשיו, הוא רוצה לקחת... He wants to take 3 דקות הפסקה. אמרתי לו, אוקיי, מה נעשה? נשחק משחק משהו? הוא אומר, לא, תשמיע לי שיר. אמרתי, דווקא תמיר צור שלח לי משהו. מנגן את השיר. אין דבר רע יורד מן השמיים. דווקא כל יום תגובות על השיר הזה. זה שיר מטורף. אין דבר רע יורד מן השמיים. הכל לטובה. עם הסיפור של הילד שניצל כל בקו הסיפור, 2. הנתן שלי אומר, הוא אף פעם לא אמר לי את זה. תגיד לתמיר צור עכשיו שאתה לוקח את זה. באמת? כן. אמרתי, לא, 2 בבוקר שם, זה 3, והוא לא, אולי מחר, הוא לא ייתן לך את זה, לא יודע. בן כמה נתן? זה 12, כמעט 12. וואו, אז הוא מבין ללמוד. תשמע, זה שיר גדול, זה שיר שתפס גם הסיפור שלו. כל עם הסיפור, הפיגוע, והקליפ שצילמת במרצית, בתרום עכשיו הצדיק. אני שר את זה עם שמעון, בהופעות עכשיו. כן? שרתי את זה איתו, עכשיו באמת הלילה גם. יפה. איתו. איך זה מרגש? מרגש מאוד. ילד שיצא מפיגוע, מה זה נס? והוא שר את זה, אין דבר רע יורד מן השמיים, אין דבר רע, אדר, אין דבר רע. יפה. יעקב, אני מעריץ גדול שלך בקטע של אני יודע כמה אתה שר לחולים, לאומללים, לנזקקים. אני לא אשכח סיפור שאני מספר את זה עכשיו לראשונה. סיפרתי את זה פעם ברדיו, אבל לפני הרבה שנים. שרוטמן, ילד חולה סרטן. שום דבר לא הרגיע אותו. הוא לא הצליח להירדם. כאב לו, כאבי תופת. שווקי מצלצל אליו בטלפון מאמריקה, ושר לו. הוא אומר לו, תשאיר לי עוד פעם. הוא שר לו עוד פעם. תשאיר לי עוד פעם. הוא שר לו. תשאיר לי עוד פעם. שווקי שר ושר 45 דקות. את אותו שיר הוא שר, עד שסוף סוף הוא הצליח להירדם עם הכאבים שלו. תשמע, עשיית הדשמיא שיש לך בגלל החסד שאתה עושה, זה מדהים. אני מחבר את זה גם לארגון של אשתך. תשמע, זה לנצל את השם שווקי ולעשות עם זה דברים טובים. זכיתי מאוד, גם להתחתן עם מישהו שהיא לא שמחה רק לעשות חסד בקטן, היא רוצה לעשות את זה, להחליף את העולם. רבצין ג'נין, כן. you're the best. Really the best. היא הלכה וגרה בדירה, וראתה, she saw, the pain and the suffering in a house, and she says, I have to do something about it. וזה לא היה קל בכלל, לקחת מיליונים של דולרים, ולהסתובב, ולקחת קרקע, ולעשות בניינים, ודברים, ולא לעצמה. לא לעצמה, ולא בגלל שהיה לה שום דבר בבית. והיום אתם הרבה זמן שם, המון זמן אתה מהחיים שלך בארגון הזה, נכון? כן, בטח. זה כמעט 1,000 משפחות. הם עוזרים, לוקחים אותם, they take them on trips. They take them everywhere. הם פונים קנו עכשיו לפני כמה זמן בניין גדול בברוקלין. עושים את זה בברוקלין. עובדים על 5 towns, לבנות שמה. זה באמת משהו מטורף מה שהם עושים. וכל ילד, זה לא רק אוטיסטיק, זה כולם. אתה יודע שהנכד שלך, הרב קמינצקי שם, נכון? כן, הוא היה שמה, בטח, מההתחלה. הוא היה שמה. קיצור, אז זכיתי. זכית ואתה לוקח את הקריירה שלך ועושים את זה חסד. נכון. איך זה קשור לשיר הבא, את כביו? קשור בגלל you have to believe, אתה צריך להאמין בעצמך שיש לך את גם אם אין לך, אתה לא זמר, אתה לא
בפרסום. הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה. הוא צריך שתאמין שכל דבר שאתה עושה, אתה מאמין שזה, גם אם זה קטן, והיה עקב תשמעו, עכשיו היה עקב, יעקב. עקב זה הדברים הקטנים שאנחנו חושבים שדורכים בו, רש"י אומר. אז אל תדרוך, and don't think that you have to do only famous big things in פרסום, וזה, זה לא מה שהוא רוצה. הוא רוצה שתהיה authentic, you have to be true to yourself, and you have to believe that every act of kindness, כל חסד שאתה יכול לעשות, וגם לא רק חסד, act of קידוש השם, to act the right way, and not to bump into people, and not to when you, מישהו בא לרב מוישה פיינשטיין, אמר לו, תגיד לי, איזה לשם ייחוד אני צריך להגיד בבוקר שאני שם את הטלית שלי בתפילה? הוא אמר, there's no לשם ייחוד, just don't hit the guy behind you. אל תפגע בשני, גדול. You know, just be real. Be real and be respectful of others. The view is always the highest, standing on the shoulders fresh. of giants. I love it. Yeah. How can we even compare? How we compare to the generations before us? We can't. So how they couldn't bring Mashiach, how could we? יפה. That's the whole point. Really, it could be us because we're on the shoulders of giants. Do you know what one pure deed could mean? It could be you, it could be us. What you can't do is glorious. The world is waiting to see. Come on, יעקב. It can be you, it can be us. We know it's true, we have to trust. הוא שר גבוה זה. Too high for me. It all depends on me. אתה עושה פיתוח קול וויס זה שלו. עכשיו אני עושה באוטו. Today the way יש לו הופעה עוד מעט, חבר'ה, הוא מתאמן פה. נכון. Who wrote the words? זה גבוה. זה חבר שלי, משה פרידמן, from the UK. עושה הרבה קירוב. והלחן? יצי. Will you make the choice to change it all? Come on, יעקב, let's go. It could be you, it could be us. What you can do is glorious. The world is waiting to see. The world is waiting to see. It It could be you, it could be us. We know it's true, we have to trust. It all depends on me. It all depends on me. זה שקנה את השולחן שם ב$98,000 שם. איזה קידוש הוא הולך השם. ועושה קידוש השם, אבל זה לא שלי. החזיר את הכסף. תחזיר את הכסף. הביאה לו טיפ לו. No. Oh no, he got it from the TV show, Steve Harvey. הוא הביא, הגיע לו. נתן לו משהו. Stop taking yourself for Stop granted. taking yourself for granted. All the gifts you have been כל handed. המתנות you got. An act of kindness to another. Act of kindness to another. Can be felt across the planet. Across the planet. There's no denial that you're so vital to the people you come from. They're all hoping you'll be the one. כולם מקווים שזה יהיה אני. שווקי. כמובן, כולם! It can be you, it can be us. What you can do is glorious. The world is waiting to see. It can be you, it can be us. We know it's true, we have to trust. Ah, what a song. איזה שיר מטורף, אחי! It's fresh, it's Yes, fresh. כן, good vibe, good vibe. שמואל הנביא. איזה שיר. תשמע, יעקב, כמעט הגענו להופעה פה ב-D-City. יש שיר שהוצאת עם יעקב הרצוג. הייתי במסעדה שלהם בלוס אנג'לס, איזה אוכל, Darren פצצה. Herzog. אוי, איזה אוכל, יין. איזה אוכל, יין. באמת, יעקב טוב. דבר איתי על השיר הזה, שבס. תשמע, זה משהו מטורף מה שהם עשו. הם דיברו איתי בזום while COVID was going. אוקיי. והוא אמר לי, הבעל הבית, מיסטר הרצוג, ומוטי לנדר וכולם שהיו שם, כל העובדים שלו, אני רוצה לעשות משהו גדול, שאנשים יבינו מה זה שבת, שברוך השם שבת בא, ואני רוצה שיראו את זה בסרט. מה אתה חושב לעשות שיר? אמרתי לו, קודם, אוקיי, בוא נחשוב איזה מילים, איך אנחנו נעשה את זה, איך אנגלית, דיברתי המון
אבל הרעיון בגדול, הוא אמר שכל אחד, גם בכולל, גם מישהו שעובד, מישהו שצריכים לדעת שבפרט גם, כמו שדיברנו היום עם כל הטכנולוגיה וכל הטלפונים וכל דברים וכל העסק, שבאמת we should appreciate. להעריך ששבת באמת פה. לפעמים אנחנו... תראה איזה סטארט-אפ של הקדוש ברוך הוא לפני 1,000,000 שנה, לפני 4,000 שנות, זה סטארט-אפ, יום אחד בשבוע, שקט. עכשיו אנחנו מבינים מה זה. שאין לך את הטכנולוגיה, את המחשבים, את כלום. באמריקה אני מדבר עם גויים, צריכים לעצור. בשעה זה צריכים למה אתה עוצר? לא, יש לי שבת. כל הגויים שאני מסביר להם, מה זה? אמרו, וואו, הלוואי היה לנו. הלוואי, הגויים שמבינים. הלוואי, כל המשפחה ביחד, שרים ביחד. אתה מסתכל לילד שלך בעיניים. נכון, יכולים לדבר. There's no telephones, there's no, you know. ברוך השם מתשבס, כמובן, יקרה. ברוך השם מתשבס. אנשים מדברים על זה, דווקא תגובות כל יום. איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. רבותיי, יעקב שווקי, באוטו טוקר של מייקר. ועיבוד של נפתלי שנצר. יפה מאוד. הלכת כזה ל... כן, הוא היה איתי, וגם הרשי ויינברגר על זה. הלחן של? של הרשי ויצי. יפה. כן, נפתלי איבד את זה. יעקב, בוא נתעורר. From 9 to 5, that wheel just keeps on turning. The rush to גם איזה drive. כיף זה. A week of working, never evading our goal. אהרון מעולם מידיה, איזה וידאו. יש לך קול יפה, ברוך השם. כן, הוידאו יפה. עוד. אהרון, עשית משהו? אתה ואחיך. The peace of mind, the light inside that makes us whole. In a moment that dates back to creation. Hashem's in control. Come on. We let out a sigh and look up to the sky and the stars. I know that שכחתי את המילים. so happy it's finally So happy it's finally here. כולם! ברוך השם מתשבס, ברוך השם מתשבס, ברוך השם מתשבס, שבס, גיד שבס, שבס, גיד שבס. ברוך השם מתשבס, ברוך השם מתשבס, ברוך השם מתשבס, שבס, גיד שבס, גיד שבס. איזה עיבוד. אני אוהב את השיר הזה גם, אתה יודע, יש תמיד הלחץ זה לפני שבת. שבת, שבס, נו, חבר'ה, ברוך השם מתשבס. אנשים שהולכים... No pressure. אנשים שהולכים לסרטונים שהם רק 10 דקות קודם שבת, הם מנגנים את זה. ואז הבית רגוע. כן, וכולם רגועים. זה מסר, אתה יודע, אתה זוכר. שבס, שבס. ונגיע לזה כל יום שישי. ברדיו אני אשים לך. איזה שיר. יעקב, כמעט הגענו להופעה שלך, אבל אני לא יכול לעצור את השיר הזה. בוא ניתן את זה עוד פעם. איזה שיר אתה פותח את ההופעה היום? צריך לה, הם לא אמרו לי. We let out a sigh and we tell her goodbye and escort her upon her way. It's just 6 more days. 6 more days till we say. ברוך השם מתשבס. This is my house. ברוך השם מתשבס. ברוך השם מתשבס. יעקב. ברוך השם מתשבס. ברוך השם מתשבס. ברוך השם. ברוך השם, שבת שלום. Shabbos, Shabbos, Shabbos. נה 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 נה. יפה. שניצל? כן. יפה. נפתלי, what a job. I hear this, I want שבת. נכון. אני רוצה שזה זה יעבור. לא הלחץ הזה. יואו, איזה כיף. עכשיו יום חמישי, נלך לשבת, יום שישי, יום רביעי, אני מחכה לשבת. חבר'ה, שווקי מכניס אותנו לאווירה של שבת, של אלול, של חסד, של מוזיקה, גדול הזמר המוזיקה היהודית, יעקב שווקי, באוטו טוקר, הגעת פה להופעה, בהצלחה תודה ענקית, רבה, אחי. תודה מנחם. הצלחה רבה, יעקב שווקי. איזה זכות. תודה רבה, שנה טובה. ואתה נהג טוב? כן, הייתי בסדר? I was okay? No cops, no לא, police. כלום. מצוין. תודה רבה, מודה. בבקשה. שבת שלום. בבקשה, שבת שלום.
חברים, אני מזכיר לכם, החברה השיתופית מייקר. סיפור גדול, באמת סיפור גדול. נכנסים לרכב מתי שאתם רוצים, באמת, איך שבא לכם. כל סוגי הרכבים, בכל הערים החרדיות, 50% הנחה בשעות הלילה והבוקר המוקדמות. באמת, כמעט לא עולה כסף. נוסעים יחד, חוסכים בדלק. רכב השיתופי הגדול והטוב ביותר בעולם, מייקר, ווייז מובנה, רכבים טובים, מוקד חירום, שירות מעולה כל הזמן. פשוט מושלם.